תופעת המסתננים היא בדיוק כמו סרטן בגוף האדם. התפקיד שלנו זה לעצור את ההתפשטות הזאת. ולכן אנחנו... לא, תראה, אני מבינה את הציניות שלכם. אבל אתם טובים בזה. אתם טובים בחידודי לשון, בעיקר שניכם. כל זה את הולכת ומדליקה את הרחוב. סליחה, למה? לפני שהגעתי להפגנה, הייתי במליאה. אתה יודע מה במליאה? כן. במליאה שם יש הצעות לסדר. כן. שם דיברתי על שם את הסודנים. צריכה לדבר, אבל למה את צריכה אני ללכת נבחרת להדליק את ציבור, אני לא הרחוב? יושבת זו באולפנים. השאלה. זה הסודנים. את מדליקה את הדרך. את תורמת לדרך. את שופכת שמן לאש הזו. תראה, הרי זה עם מה כל שאת הכבוד, עם כל אומרת זה יושב הכבוד. ראש הכנסת. אומרת יושב ראש אומרת הכנסת. זה... מטפלים בזה מחר? אני אגיד לכם, מטפלים בזה מחר. מה, לוקחים את כל המסתננים. 100,000. אין 100,000, יש 60,000. 60,000. לוקחים אותם קודם כל ממרכזי דרום תל אביב, ערד ואילת. תוך שבוע אפשר להקים עיר אוהלים סמוך לגבול. סמוך לגבול, להביא את כולם לעיר האוהלים. לקדם שני דברים במהירות מיידית. אחד, שוטרי מג"ב, חיילים שיעמדו על הגבול ולא ייתנו לאף אחד להיכנס, אלא שכל מי שמגיע יגיע למתקן, ובמקביל לסיים את המשא ומתן עם מדינה שלישית, שנשלם לה כסף כדי לקלוט את אותם. אני לא אגיד לך איזה מדינה, כי זה נמצא במשא ומתן. הבעיה כרגע, שאנחנו לא מצליחים להגיע למדינה שלישית, שתקבל אותם ותקלוט אותם, והם רוצים הרבה כסף. אנחנו בסוף נעשה את זה. נכלוא אותם. לא אמרתי לכלוא אותם. אתה יודע מה עושה ארצות הברית בגבול שלה מול מקסיקו? רגע, עוד פעם אתם דוגמאות. לא, אני מנסה. אני לא צריך דוגמאות. אני לא זקוק לדוגמאות. אני אומר, הדבר הראשון, להעלות אותם על מכוניות, לכלוא אותם בנגב לא לכלוא אותם, לתת להם עיר אוהלים, עם שתייה, ואחר כך את עם אומרת מים, שיש עם שינה. אני מבין. עכשיו את אומרת, יש משא ומתן. אבל המשא ומתן זה לא מסתיים. מסתיים. יסתיים ועד אז הם יהיו שם. עד אז, אתה יודע מה יקרה שהם מבין. יהיו שם? אני אגיד לך מה יקרה. הם לא יעודדו אנשים אחרים לבוא. מבין. תקשיב. כן. הם לא ישתקעו בארץ. כן. והם יבינו שכדאי יהיה להם לקחת את המענק ולחזור לארץ מוצא. אני רוצה שבית המשפט הישראלי יגדיר לנו מה זה פליט. ואם באריתריאה יש כל כך הרבה פליטים, בואו ניקח מטוסים, נטוס לשם ונביא את כל האריתריאים מתוך מדינת ישראל. אני לא רוצה אותם בארץ. אני רוצה שהם יחזרו למקום ששם הם יוכלו לחיות בשלום. שאף אחד לא ינסה להיות יותר, להתייפי ולהגיד מי הוא פליט ומי הוא מסתנן, ואם אנחנו אוהבי שלום או לא. אנחנו דואגים לאנשים בדיוק כמוכם. אני יודעת שזה נורא קל לתקוף את אנשי הימין. אבל מי תוקף אותך לימין? מי תוקף אותך? ירון, אז אני מסבירה. מה את רוצה לעשות? ירון, אני מסבירה, אבל הסגנון, בשפת הגוף, הציניות זה לא מתאים. אז אני עונה לך. מה צריך לעשות? מה שצריך לעשות זה להביא אותם. מעולם לא עודדתי לאלימות. אני לא מעודדת לאלימות. ואני אעשה את מה שאני צריכה לעשות. אדוני, אבל למה אתם אנשים מותקפים? שאלנו מה צריך לעשות, קיבלנו תשובה. בלי תל אביב ובלי זה ובלי... לא צריך שום דבר, קיבלנו תשובה. עכשיו, לא רק שאמרה אתמול, נגיד הייתה פליטת פה, עוד הוסיפה היום ותמכה באלימות שהתעוררה אתמול בעקבות דבריה. לא, את תתייקי במילים. לא תמכתי באלימות באף שלב. חברת הכנסת מירי רגב, אני חושבת שהיה לך המון זמן. לא, אבל את לא תגידי עליי דברים שלא אמרתי. את אמרת שאת יכולה להבין את מה שקרה אתמול. יש הבדל בין להבין מה שאת אומרת לבין לקבל אותם. אני מבינה את הזעם של האוכלוסייה בשונה ממך. ברור שאת מבינה, כי את הורדת את הזעם של האוכלוסייה. אני הבאתי אותם לשם, אני הבאתי לשם את המסתננים, אני הבאתי לשם את האונס. תקשיבי, גברתי היקרה העיתונאית, אני לא מעודדת ומעולם אני לא אעודד אלימות. זה שאני מבינה את הזעם שלהם, זה לא אומר שאני מקבלת. אני רוצה להמשיך, כי אני באמת דיברתי. חברת הכנסת מירי רגב, שהיא אישה אלימה ודי מסוכנת. בואי נניח לזה. את אישה מאוד עדינה ולא מסוכנת. תדברי על עצמך, לא עליי. לא מאפשרת לקיים דיון, אני הבנתי את זה מהשנייה שמה שיכול להיות עימות, אנחנו רואים גם את ההתלהטות שלכם, מפתחת סוג כזה של דיאלוג, זה גם מה שקרה אתמול. תחשוב אתם לא מדייקים, הצעתי להכיל את החוק הישראלי על יישובים יהודיים ביהודה ושומרון, לא את כל לא, הלכה למעשה. לא, הלכה למעשה שהיישובים היהודיים לא זקוקים לעבודה, הם עובדים. אתה יודע למה החלת החוק הישראלי נובעת? היא פשוט אומרת דבר אחד מאוד פשוט, במקום שצו אלוף יצטרך להתעסק בנושא ושוגעת קרקע, החוק הישראלי יתעסק בזה. אבל בגלל שאתם לא לומדים את הדבר עד הסוף, לא הצעתי לספח את כל ההתנחלויות, אלא רק את היישובים היהודיים. רגע. אז תראה, אבל מה? אתה לא תהפוך, אתה לא תוכל לייצג פה דברים שהם לא אמיתיים. והאמת היא שאני מנסה
בכל כוחי, לנסות לתת מענה אמיתי לתושבי דרום תל אביב, ערד אבל שמענו את הפתרון זה שלה. הכל, אבל שמענו את הפתרון אז למה הכנסת את החלת החוק הישראלי? איך זה קשור לדרום תל אביב? אני אסביר לך. יש שם גם של אנשים שמחזיקים בעמדותייך הפוליטיות, היא בעצם להכיל את החוק הישראלי על יהודה ושומרון. זאת אומרת, לספח הלכה למעשה 3.5 מיליון ערבים. אני קצת מתקשה להבין. אבל מר בן ארי למשל. אבל אני לא הצעתי סיפוח איו"ש, אני מסבירה לך את החוק על יישובים יהודיים. זה סיפוח דה פקטו. על יישובים יהודיים, לא על פלסטינים. גברתי, אין דבר כזה. יש דבר כזה. מגרון זה יישוב יהודי. בסדר, אם את לא חי, בסדר, אז לא ניכנס. גבירותיי, זה יישוב יהודי. אנחנו צריכים לסיים. אני יודעת שקשה לך להתעמת עם משהו, אבל למה אתה לתקוף אותי אישית? אני לא תוקף אותך אישית. אבל אתה תוקף, כי אתה מציג כאן בעיה. אתה מציג כאן דבר שאני לא דיברתי עליו. אנחנו נסיים.